שלום לכולן ולכולם, שמחות מאוד לפתוח את המפגש היום, מפגש נוסף בסדרה של בין האישי לפוליטי ובחזרה. שמי דוקטור נילי ברויר, אני מהמרכז ללימודי מוגבלות. לפני שנספר קצת יותר על המרכז ועל התוכנית שלנו היום, אני רק רוצה לעדכן שיש לנו היום גם תרגום לשפת הסימנים, שמופיע עכשיו כאן על המסך, והוא ילווה אותנו לאורך כל המפגש, וגם אופציה של תמלול, שאפשר לעקוב אחריה דרך הלחיצה על הסיסי, בתחתית המסך, בתפריט, וזה גם כן, הכתוביות ילוו אותנו לאורך כל המפגש. אז למי שהצטרפו אלינו זאת הפעם הראשונה, אז אני אספר שהמרכז ללימודי מוגבלות, מתקיים בתוך בית הספר לעבודה סוציאלית, באוניברסיטה העברית בירושלים, ופועל בשיתוף פעולה עם ג'וינט ישראל. המטרה של המרכז זה לקדם שיח ומחקר חברתי ביקורתי אודות מוגבלות, בעצם לצאת מהפרדיגמות היותר דומיננטיות שעוסקות במוגבלות כסוגיה אישית ורפואית, ולהרחיב את הספקטרום שלנו כדי לגעת בסוגיות רחבות יותר של חברה ותרבות, היסטוריה, כלכלה, פוליטיקה ועוד. המפגש של היום הוא בעצם סוגר את הסדרה שאנחנו מקיימות סביב אקטיביזם, פוליטיקה, זהות ומוגבלות, בתור רצון להרחיב ולהעמיק את הדיאלוג בין אקדמיה לבין שטח, בין תיאוריה לבין מעשה. ובהזדמנות הזאת אני גם רוצה להזמין את כל הנוכחות והנוכחים פה למפגש, לכנס שאנחנו נקיים בחודש יוני הקרוב. בחמישי ביוני אנחנו הולכות לקיים כנס בינלאומי שעוסק בסוגיות של מרחב וזמן, ובוחן כיצד הבניות חברתיות מייצרות הדרה או אפשרויות להכלה ונגישות דרך ההתמודדות שלנו עם הממדים האלה של זמן ומרחב, שהם מובנים חברתית בצורה נורמטיבית ובאופן הזה משפיעים על התנהלות של כולנו. וכדי לעשות את השינוי האמיתי אנחנו צריכות בעצם קודם כל להיות מודעות לממדים האלה שדורשים את השינוי. אז אם אפשר הדר לשים על המסך את ההזמנה, לא יודעת איך זה עובד מבחינת הפינים, אבל נצרף את זה גם כן, את ההזמנה בצ'אט. אפשר יהיה לקבל את כל הפרטים דרך הצ'אט. המבנה של המפגש שלנו היום, עוד סוגיה קצרה להגיד על הכנס, אז בעצם מאז הקורונה, אנחנו בתקופת פוסט קורונה. רק סליחה שנייה אחת, נילי, אני מפריע לך, אדר, את יכולה להגדיל קצת את הגודל, שזה בסדר אם לא יראו את כל הסדר יום, אבל שהכותרת תהיה יותר ברורה. יופי, תודה. מצוין. אז רק להגיד שבאמת בגלל התקופה של הפוסט קורונה, אנחנו עברנו לקיים את הפעילויות שלנו כמעט אך ורק בזום. חשבנו לנכון שכדאי לחזור ולקיים מפגש פיזי, כדי באמת להעמיק את הקשר ואת ההזדמנויות לשיח מחוץ גם להרצאות היותר מובנות. ואתם מוזמנים להצטרף אלינו בקמפוס הר הצופים באוניברסיטה העברית בירושלים. אז כל הפרטים כאן מופיעים, וגם נשמח לעדכן במייל למי שברשימת התפוצה שלנו. אוקיי, אז עכשיו אני ימשיך למפגש של היום. המפגש של היום בנוי על שתי הצגות. דוקטור ענת גרינשטיין ואני נציג את החלק הראשון, ואז נעבור לדוברת שלנו, ננה בר. אחרי שתי הצגות האלה אנחנו נפתח לדיון איתכם ואיתכן עם הקהל. אני חושבת שזהו. מוזמנות ומוזמנים לקיים גם תקשורת שוטפת לאורך כל המפגש דרך הצ'אט, ואנחנו גם נשמח להעלות סוגיות מרכזיות שעולות בצ'אט בשלב של הדיון. אני אעבור למצגת, וענת, אנחנו נעבור אלייך. 100%, תודה. רק אדר, את יכולה להחליף את ה... לשים אותי בדוברת? מצוין. אוקיי, אז
רגע, אני אחכה ש... מסתדר. הייתה פה שאלה בצ'אט לגבי צפייה בהקלטה. המפגשים שלנו מוקלטים, הם עולים בדרך כלל בתוך משהו כמו 24 שעות לערוץ היוטיוב שלנו. זה אפשר לעקוב, זה עולה די מהר. אוקיי, אז יש את מערוץ היוטיוב, תכף יהיה לינק בצ'אט לערוץ היוטיוב. אוקיי, אז באמת כמו שנילי אמרה, המפגש הזה הוא המפגש האחרון בסדרה שלנו על מהאישי לפוליטי וחזרה, דרכי פעולה וחשיבה, אודות מוגבלות, זהות ואקטיביזם, את יכולה להעביר את השקופית, ובעצם לאורך המפגשים מה שניסינו לעשות זה לקחת בכל מפגש איזשהו מאמר, איזשהו טקסט מרכזי שמייצג זרם בתוך התפיסה הפוליטית של מוגבלות, לחבר בין תפיסות פוליטיות שונות, החל מתפיסה מרקסיסטית לתפיסה של צדק שמבוסס על הכרה ועל ייצוג, לשאלות שמתעסקות יותר בהיווצרות של הסובייקט, ולהציג את ההקשר של התפיסות הפוליטיות האלה לתפיסות של מוגבלות כתופעה שמתקיימת בתוך החברה, ומתוך התפיסה שלהם של מוגבלות כתופעה שמתקיימת בתוך החברה גם לשאלה של איזה סוג של קמפיין פוליטי אנחנו צריכות לייצר כדי לשנות את התופעה הזאת של מוגבלות, כדי להפוך את התופעה של מוגבלות ממשהו שמגביל אנשים מהשתתפות בחברה למשהו שמאפשר יותר השתתפות בתוך החברה. אז באמת המפגש הראשון פתחנו עם מאמר של אברלי, שהוא מראשי המודל החברתי הבריטי, שמייצג תפיסה מרקסיסטית של מה שנקרא צדק חלוקתי, מדברת על זה שהבסיס לאי שוויון ולהדרה בתוך החברה זה הקפיטליזם שמייצר מעמדות, מייצר מעמד שלוקח את העושר מעמד בעלי ההון, שמוציא את העושר שלו מתוך מעמד העובדים, והוא עושה את זה דרך עבודה של דיכוי. הצגנו את המושג הזה של דיכוי, שבעצם מחפיף קבוצות מסוימות של אנשים לקבוצות אחרות, ובתוך הניתוח הזה התפקיד של אנשים עם מוגבלות, אנשים עם מוגבלות בעצם לא מנוצלים כעובדים, כמו שהתפיסה המרקסיסטית מסתכלת בדרך כלל על איך אנשים מנוצלים בתור עובדים, אלא אנשים עם המוגבלות בגלל מקבלים מעמד נחות, ומתוך המעמד הנחות הזה שראוי לבוז וראוי לרחמים, אנשים אחרים מעדיפים לפעול בצורה כזאת שמרחיקה אותם מהמקום של בעלי מוגבלות. הם מוכנים להיות בתוך תנאים של ניצול ולעבוד, העיקר שהם לא יחשבו כמי שלא יכולים לעבוד כמי שהם אנשים עם מוגבלות, וככה בעצם המעמד של אנשים עם מוגבלות שלא מנוצלים בתוך הצדק החלוקתי הזה, מאפשר את הניצול שלהם. לפי התפיסה הזאת, הגישה החברתית, בעצם הדרך להקלה על הקשיים של אנשים עם מוגבלות היא על ידי זה שאנחנו נשנה את אי השוויון בחלוקת ההון, בחלוקת המשאבים, ונאפשר לאנשים עם מוגבלות להיות שותפים בעבודה יצרנית באותה צורה כמו כל האנשים האחרים, על ידי זה שניתן נגישות אוניברסלית להשכלה גבוהה, לתעסוקה, לתרבות ולפנאי, לחיים בקהילה וכו וכו. במפגש השני עסקנו בשאלות של תרבות וזהות, שבעצם מתקשרות למה שנקרא המודל האפרמטיבי של מוגבלות, ומתקשרות לשאלות של פוליטיקה של ייצוגים. בעצם
תנועות פוליטיות שמתחילות בשנות ה-70 של שנות ה-60, 70 של המאה ה-20, שאומרות, זה לא רק בעיה בחלוקה של המשאבים שמייצרת את הדיכוי ואת האפליה של אנשים, אלא גם בעיה בייצוג, בתפיסה של נשים כמוכפפות לגברים, בתפיסה של הטרוסקסואליות בתור הדרך המרכזית להיות בתוך החברה, בתפיסה של בלונדיני ועיניים כחולות כיפה בניגוד לנגיד אור כהה, שיער מקורזל, עיניים מלוכסנות, ואנחנו צריכים לשנות את הייצוגים האלה ולהגדיל ולהרחיב את הייצוגים האלה כדי לייצר יותר שוויון. דיברנו על המקום של זהות של מוגבלות, האפשרות שלי לייצר זהות של גאווה של מי אני ומה אני דרך המופעים התרבותיים, זה מה שיאפשר לי נוכחות במרחב כאישה עם מוגבלות, נוכחות במרחב, נוכחות שהיא לא טרגית, וזה מודל של תרבות שבעצם נמצא ומתפתח הרבה בארצות הברית לצד מודל של זכויות אזרח, וקשור לתנועה של זכויות האזרח לשחורים וללהט"בים, שמתייחסת לזה שכל אחד צריך להיות מה שנקרא חופש הפרט, כאינדיבידואל, האפשרות שלי להביא את עצמי לידי ביטוי. ובמפגש השלישי עסקנו בשאלות של סובייקטיביות והתנגדות, ואיך הנפש נוצרת, והכוח הפסיכולוגי שלי, היכולת שלי לפעול כאדם בתוך העולם, והתחושה שלי שאני אישה בעלת ערך, נמחקת מתוך המצבים האלה של הדיכוי, גם הדיכוי החומרי, אבל גם התגובות של אנשים אליי, ברמה האישית מופנמת פנימה, ואיך היא נבנית מתוך הפרקטיקות עצמן של ההתנגדות. זאת אומרת, השאלה הזאת של מה החיים שלי כסובייקט פוליטי במרחב, מאפשרים לי לעשות, להיות בתוך הנפש שלי. אם אפשר את השקופית הבאה? נילי, את יכולה? אוקיי, תודה. אז בעצם במפגש היום, תכף אני אעביר לנילי והיא תדבר על התנועה של צדק מוגבלות, שזה תנועה שמתחילה בתוך בארצות הברית במאה ה-21, ויוצאת מתוך ביקורות מרכזיות על שני המודלים שהצגנו קודם, מודל הזכויות ובעצם המודל החברתי המרקסיסטי, והביקורות האלה מתייחסות לכך שיש בתוך המודל המרקסיסטי יש הרבה מאוד התעלמות ממערכות של דיכוי סביב דברים שהם לא המצב החומרי, סביב גזע, סביב מיניות, ובאופן מאוד קריטי סביב מיקום במערך כוחות גלובלי. מה הכוונה מיקום במערך כוחות גלובלי? המקום שלי כאזרחית או לא אזרחית, כן, למשל מקום של מהגרים, מקום של אנשים שחיים בעולם השלישי ומנוצלים בתוך מערכת הכוחות הגלובלית, זה לא השאלה של מה קורה למעמד הפועלים בתוך מדינה מסוימת, אלא איך מערכת של כוחות גלובליים מביאה ומייצרת היסטוריות של סחר בעבדים שמביאים אנשים ממקום למקום ומייצרים אותם כאיזשהו סוג נחות של אדם, ואיך זה משפיע, כן, אז זה לא פלא שצדק מוגבלות מתפתח בארצות הברית עם ההיסטוריה הספציפית של מיקום של סחר בעבדים, של המיקום שלה כמדינה של מאגרים, שחלקם מאגרים חופשיים וחלקם מאגרים שנסחרים ומגיעים מתוך עבדות.
ביקורת על זה שמודל של זכויות אזרח בעצם מתעלם מזה שיש הרבה מאוד אנשים שהם לא אזרחים, והם האנשים הכי נפגעים הרבה פעמים בתוך החברה. ומהתפקיד של מדינת הלאום בהצדקה של הדיכוי של הרבה מאוד מהאנשים האלה שמועלמים ביצירה של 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 מוגבלות דרך מערכות מיליטריסטיות, דרך מלחמה, דרך ייצור שפוגע באפשרות של אנשים לחיות, דרך זיהום סביבתי ועוד ועוד. אז בעצם מתוך כל הביקורות האלה מגיעה התנועה של צדק מוגבלות, שנילי תכף תדבר עליה, ואני רק רוצה להגיד משהו על המעבר הזה בין שתינו, שלא היה קיים במפגשים הקודמים, ובעצם מאוד, מאוד ייחודי למה שקורה עם, עם תנועת צדק המוגבלות, מאוד עוסקת בעבודה שהיא עבודה קולקטיבית ולא אינדיבידואלית. יצירה של ה... של הרעיונות, של הכתיבה ברמה שהיא רמה קולקטיבית, מאוד התקשינו למצוא טקסט שהוא מאמר מסודר עם טענה מרכזית שמתפתחת ומייצג את התנועה הזאת, כי באמת סגנון העבודה שלהם לא עובד במסירה הליניארית הזאת, עם התחושה הזאת שכל רעיון יכול להיות משוייך לאדם אחד ספציפי שיצר אותו, אלא בנוי בצורה שהרבה יותר עובדת על, על, על עקרונות רופפים, שכל פעם באים לידי ביטוי בצורות אחרות, ועל הרבה מאוד שיח בין... בין טקסטים ובין אנשים, וגם כתיבה שהיא כתיבה משותפת הרבה פעמים, והרבה עבודה שהיא עבודה גם לא כתובה, אלא עבודה בעל פה. וככה מתוך הקושי שלנו לעקוב אחרי הפורמט הזה של, של יצירת מאמר אחד ומעקב אחריו, החלטנו לנסות לשקף את הערכים של התנועה גם במבנה של המפגש הזה היום, ולייצר איזשהו דיאלוג ושיח ביני לבין נילי בהצגה של הדברים. אז אני עוברת אלייך, נילי, עכשיו. תודה רבה, ענת. כן, אז רק כדי לתת את ההקשר הרחב שגם היה במאמר ששידחנו למפגש הזה, אז המושג של רדיקליות בעצם הוא יכול לסדר לנו את המשמעויות הרחבות של המודל החלופי הזה של Disability Justice. אז המושג של רדיקליות בעצם מצביע על שינוי עומק של המקור לדיכוי. בעצם כשאנחנו ניגשות למהלך פוליטי מעמדה רדיקלית, אנחנו קודם כל צריכות לזהות מהו השורש של הבעיה, מה התשתית עומק שבעצם עליה מסתמכת כל המבנה החברתי, ההיררכיות החברתיות, אי שוויון, מה מאפשר בעצם את ההתארגנות החברתית הקיימת ואת העוולות שהיא מייצרת. והחשיבה הזאת שדורשת מאיתנו קודם כל לבדוק את השורש, גם דורשת מאיתנו להיאבק בתשתית וביסודות החברתיים האלה. אז המהלך הוא לפרק את המבנה בסיס של החברה ולייצר על גבם, או כחלופה להם יותר נכון, מבנים חלופיים, אלטרנטיביים, שיעבדו בצורה מהותית אחרת. ואנחנו בעצם מדברות גם על מערכת שהיא לא מכירה בדיכוי אחד ויחיד שעל גביו אנחנו יכולות למצוא את כל הבעיות, אלא מספר שורשים סבוכים שמתאגדים למשהו גדול יותר ורחב יותר,
ועמוק יותר. אז ככה שהמהלך של disability justice ובכלל חשיבה רדיקלית דורשת מאיתנו הסתכלות חברתית מאוד מקיפה ומורכבת ומסובכת, שהיא לא מצליחה להתגבש באמת כמו שענת אמרה לאמירה ריכוזית אחת. אז המודל שאנחנו נתמקדו בהצגה הקצרה הזאת שאני אתן עכשיו זה של disability justice, תרגמנו את זה לצדק מוגבלות, ומי שפיתחו את הגישה הזאת זה בין השאר פטריסיה ברן, שהיא אחת מהמקימות של Since Invalid, שזו תנועה קולקטיבית אומנותית, אם נתחבר גם למפגש השני שלנו בסדרה, יש פה הקשר מרכזי מאוד לחשיבה תרבותית ואומנותית, שיח גם של גאווה ושמבקש ליצור זהות אפרמטיבית, ועדיין מרחיב את זה מעבר למודלים שעסקנו בהם עד עכשיו, ומבקש ליצור מקום למגוון רחב יותר של זהויות וקבוצות מיעוט שמצטלבות עם המוגבלות, ואנחנו רואות שבסינס אינווליד בעצמה כאיזושהי תנועה או פרויקט שמובילה את ה-disability justice, יש הובלה של אנשים ונשים עם מוגבלויות שהן שחורות וחומות, לא לבנות, שהן גם נמצאות על הרצף המיני והמגדרי, בעצם קבוצה של הלהט"בים ואנשים שבעצם מתנגדים לקטגוריות המגדריות והמיניות היותר בינאריות. הדימוי שצירפתי פה למצגת זה באמת של האדם בכיסא גלגלים שהוא הפוך, ואני חושבת שההיפוך הזה הוא חלק מרכזי גם כן מהמהלך של ה-disability justice ושל החשיבה הרדיקלית של לערער את הדימויים, התפיסות, הערכים שלנו ולשחק איתם בצורה אחרת, בצורה שהיא לא קונבנציונלית. ב-disability justice בעצם יש לנו 10 עקרונות מרכזיים שפטי ברנס ואחרות ניסחו. אז העיקרון הראשון זה ה-intersectionality, מקום שמבקש להכיר בהצטלבויות של זהויות ובזה שקבוצות מיעוט לא עובדות כל אחת בנפרד ויש להם מערכות נבדלות וייחודיות שעובדות במקביל, אלא להפך, רצון לחבר ולזהות את החיבורים שכבר קיימים במציאות שלנו. אף אחת מאיתנו היא לא רק אדם עם מוגבלות או אדם ללא מוגבלות, אנחנו מגוון של זהויות בהקשר המעמדי, בהקשר המגדרי, בהקשר של הגזע והאתניות, בהקשר של לאום, כל גיל, כל מיני סוגיות שבעצם מעצבות את מי שאנחנו ואת הזהויות שאנחנו נושאות בחיינו, וההזדמנויות שזה מאפשר או חוסם בפנינו, זה משהו שהמודל הזה, הגישה הזאת, בעצם מבקשת לשים במרכז, וזה מאוד מסתמך על הפמיניזם השחור והביקורת של פמיניסטיות שחורות, חלקן גם לסביות, שביקרו את הפמיניזם הלבן ככזה שבעצם לא מאפשר שינוי מהותי, בהזדמנויות החיים של נשים שחורות או מקבוצות מיעוט אחרות מעבר למגדר. נקודה נוספת שגם בסינס אינווליד באמת יש לה ביטוי, זה שההובלה היא צריכה לעבור למי שהכי מושפעים מהדיכוי המצטלב הזה, הדיכוי היותר עמוק שמדיר את האוכלוסייה לשולי החברה ולא לאוכלוסייה יותר פריבילגית בקרב הקטגוריה של אנשים עם מוגבלות. אם אנחנו ראינו שהמודלים הקודמים שעסקנו בהם עד עתה בסדרה הובלו בעיקר על ידי אנשים עם מוגבלות פיזית וגברים לבנים, אז הרצון פה זה לעשות שינוי ולאפשר את ההובלה וההנהגה לאנשים שעד עכשיו הקול שלהם היה יותר מושתק. פוליטיקה אנטי-קפיטליסטית, מדובר בעצם בגישה אנטי-ממסדית שמזהה את הכלכלה כאחד מהשורשים, מהמקורות להיררכיות החברתיות ולשימור של אי שוויון ברמה הגלובלית, וגם כאן יש ביקורת מאוד נוקבת ומהלך לפרק את התפיסה הניאו-ליברלית הקפיטליסטית.
עיקרון נוסף זה סולידריות בין תנועות חברתיות, שוב, ברגע שאנחנו מדברות על איזושהי השתכלות רוחב, עומק, שהיא מסבכת ומבינה את הקשרים העמוקים בין המערכות דיכוי השונות, אנחנו גם יכולות יותר ליצור שיתופי פעולה וסולידריות בין התנועות השונות, שלרוב במערכות שאנחנו חיים בהן פועלות במקביל ולא מכירות מספיק בצורך ובמקור המשותף ליצירת השינוי הרחב. נקודה נוספת, חמישית, זה הכרה בשלמות ובערך שיש בכל אחת ואחד מאיתנו. בעצם אנשים עם מוגבלות בחברה הקפיטליסטית והאיבליסטית שאנחנו חיים וחיות בתוכה, הרבה פעמים נתפסים כאנשים חלקיים, חסרים, אנשים שהערך שלהם הוא מוטל בספק, והטענה פה שאנחנו בעצם יוצאות מנקודת מוצא אחרת, שנותנת כבוד לשונות ומבקשת לראות בכל אדם, אדם עם 100% ערך, אדם שהחברה הזאת מחויבת לו ולה באופן שווה. זה בעצם תפיסה שהיא רדיקלית, חושבת אחרת מההיררכיות החברתיות שאנחנו מתנהלות בתוכם בתרבות המערבית. נקודה נוספת זה ליצור סביבה שהיא מצליחה לקיים את עצמה לאורך זמן ולהכיל בתוכה אנשים עם מוגבלות ומוגבלויות שונות. אז איך אנחנו יוצרות מרחב וזמן, אם לרפרף גם לכנס העתידי שלנו, שהוא מותאם לגוף ולנפש של אנשים עם מוגבלויות. המרחבים והמבנה של הזמן בעצם שאנחנו חיים בתוכו, עובד באיזושהי תסריט של מי זה האדם הנורמלי, הנורמטיבי שיש לו קצב מסוים, יש לו ניידות מסוימת, התנהלות שהיא בעצם עובדת לפי הנורמה, וכאן אנחנו בעצם רוצות לפרק את הנחת המוצא הזאת ולייצר מרחב אחר שהקודים שלו פועלים בהתאמה עם הצרכים של הגוף והנפש של אנשים נכים. וזה אחד המשימות, נראה לי, הגדולות ביצירת קהילות נכים, איך אנחנו באמת מצליחות להביא זה די מימוש. נקודה נוספת זה סולידריות בין אנשים עם מוגבלויות שונות, ולייצר התארגנויות שחוצות את כלל סוגי המוגבלויות. שוב, המציאות בישראל היא גם כממחישה לנו בצורה ברורה כמה יש היום הפרדות ועבודה שאנחנו לא מספיק מכירות את הפעילויות השונות בקרב אנשים עם מוגבלויות שונים. אנשים עם מוגבלויות שכליות ונפשיות הרבה פעמים נמצאים עוד יותר בתחתית של התנועות החברתיות ושל יצירת שינויים דרך שיח של זכויות ועוד. וכאן הרצון הוא להכיר בזה שהמטריה הרחבה הזאת של מוגבלות צריכה להכיר קודם כל באוכלוסיות השוליים שלנו בתוכנו וליצור סולידריות רחבה ואמיתית יותר. נקודה שמינית פה זה האינטרדיפנדנס, בעצם להכיר בערך של עצמאות תלות, זה התרגום שהצעתי בעבר, ואפשר גם לקרוא לזה תלות הדדית כמובן, במושג שהוא יותר מוכר לנו. הרעיון הוא כאן להבין שהעצמאות הוא ערך שהחברה המערבית חותרת אליו ומייצרת סביבו איזשהו מיתוס שבכלל אפשר להגיע לנוכחות אוטונומית, נפרדית, כאילו אדם אחד יכול לקיים את עצמו בלי תלות וצורך בעזרה של אחרים, ורצון לייצר תנועה והתנהלות שמכבדת את התלות ועדיין מכירה באוטונומיה של כל אחת ואחד מאיתנו, שזה דבר לא יבוא על חשבון השני, אלא ליצור מרקם של קשרים ויחסים שמאפשרים תקשורת עמוקה יותר ובעצם מאפשרים עם סוג של יחסים אוהבים יותר של הכרה באחר ובאחרת. נגישות קולקטיבית, זה גם כן אחד הסעיפים והעקרונות, יציאה מתוך ראייה יותר בירוקרטית ופורמלית של מה זאת נגישות,
כל הרעיון הזה שאנחנו בעצם צריכות לשים וי על, על משבצות של אם יש רמפה, רוחב דלת היא כזאת וכזאת, יש לנו תמלול או תרגום לשפת סימנים, כל המערכות האלה שבעצם הנגישות הופכת להיות מקצוע פורמלי, בעצם מצר את צעדינו כתנועה ואת התיאוריה שלנו על מה זה בכלל נגישות, ודורשת מאיתנו להרחיב את הפריים שלנו ולחשוב על נגישות שהיא משהו הרבה יותר אורגני ורחב, שהוא מבוסס על קהילה שמתפקדת ומאפשרת לעצמה את המענים שנדרשים מתוך הסינגולריות שלה, גם האנשים שנמצאים בתוכה ומתחלפים גם בתוכה, ואיך אפשר על בעצם להכיר ולספק מענה לצרכים שונים שהם לאו דווקא היום מזוהים דרך השיח הזה של מוגבלות. נגיד נושא של טיפול בילדים, כדי לפנות בעיקר נשים עם מוגבלות, אנשים עם קבוצות מיעוט שונות, אנחנו צריכות להכיר באיזה שאנחנו צריכות לתת את המענה הזה ברמה החברתית ארגונית הרחבה, ולא לצפות מכל אחת למצוא את הפתרון האישי שלה. חשיבה שוב, קהילתית יותר, קולקטיבית יותר, שמרחיבה את מסגרת ההמשגה הזאת של נגישות. ונקודה אחרונה פה בעקרונות, זה שחרור קולקטיבי של כולן וכולם. אף אחד לא צריך להיות מושאר מאחור, המחויבות שלנו היא לאפשר שחרור עתידי של כל אחת ואחד מאיתנו. אחד המושגים שגם במאמר שצירפנו למפגש הזה, זכה לתשומת לב רבה, ובעצם אפשר לראות בו חלק מהמהלך הזה של חשיבה יותר רדיקלית והצטלבותית על מוגבלות, זה המושג של האיבליזם. ההגדרה שאני לקחתי גם מהמאמר, אומרת שמדובר בהצבה תרבותית של אידיאל מדומיין, אודות מי הוא האדם הנורמטיבי והרצוי, אשר כל אחת ואחד מאיתנו, גם אנשים עם וגם אנשים ללא מוגבלות, נמדדים מולו ומדורגים לפיו. מה שמופיע במצגת, הכנסתי את החץ הזה. יש איזשהו חץ עם כיוון שהאיבליזם בעצם שואף להרחיב ואת היכולות האנושיות ולדרג אותנו באמת גם לפי היכולות שאנחנו מביאים לידי ביטוי. ועל הציר הזה יש לנו גם שני מיקומים שונים, שאחד נחשב עמדה פריבילגית ראויה וטובה יותר, ששם שמתי את האייקון הזה של האדם, אייקון כמובן נורמטיבי של איזשהו גבר צעיר בריא ועומד, ומיקום אחר, נחות יותר, שולי יותר, חלש יותר, זה של האייקון של האדם בכיסא גלגלים, שאמור לייצג שוב את המטריה הרחבה הזאת של אנשים עם מוגבלות. ובסרטוט הזה, ההגמוני הזה, אנחנו בעצם רואות שאנשים עם מוגבלות אפריורית מוגדרים בעמדה נחותה יותר, באופן תרבותי, מוגבלות מיד נחשבת כבעיה שמייצרת חסר, שמייצרת לקות ושוליות ביכולות, נחיתות ביכולות. והרצף הזה של הציר בעצם אומר שלא רק הנכים נמצאים במקום השולי, אנחנו בעצם יכולים למקם פה מגוון רחב של אוכלוסיות, ובעצם בין השאר גם להשתמש במיקום של ה יותר מוכר, יותר מבוסס, ממוסד של נכות שווה שוליות ונחיתות, להשתמש בזה כדי להבנות את השוליות והדיכוי של קבוצות נוספות. אז כשאנחנו מכירות באיבליזם כאחד משורשי הדיכוי, אז אנחנו בעצם מבינות שהאיבליזם הוא מתפקד כתשתית עומק תרבותית שהיא מרכזית לביסוס ולהצדקה של היררכיות חברתיות ולהכפפה של אוכלוסיות שונות תוך הצטלבות עם מערכות דיכוי נוספות. לא רק אנשים עם מוגבלות בעצם נפגעים מהמהלך של האיבליזם, אלא אנחנו מדברות פה על הצטלבויות עם מגוון רחב של מערכות דיכוי, אני אזכיר פה רק חלק, אימפריאליזם, קולוניאליזם, גזענות, מעמד, פטריארכיה, להטבופוביה, גילנות,
ועוד. בעצם כל הקבוצות האלה יכולות להיות מוקבלות לאנשים עם מוגבלות, ולהיחשב אנשים נחותים באופן ביולוגי. הבאתי פה את הדימוי של האבולוציה, גישה גזענית שקשורה גם לגזענות ברח לי המילה, התפיסה שבעצם מגדירה איזשהו גזע כנעלה יותר, עליון, ואת שאר הגזעים כנחותים יותר, וכאלה שלא הגיעו לשלב התפתחותי מספיק מתקדם ברמה האבולוציונית, הביולוגית שלנו. וזה איזשהו גם כן מהלך שמתבסס על איבליזם, על תפיסה שיש יכולות שהן הרצויות והן הנורמטיביות, ושמי שלא משתווה למעמד הזה, למיקום האידיאלי הזה, בעצם לא זוכה לאותם פריבילוגיות והזדמנויות וזכויות שאמורות להינתן לאדם, למי שמוכר כאדם. נילי? כן. גם תכף הזמן, אבל גם רציתי להגיד שאני חושבת שהמילה שברכה לך זה אירוגניקה. נכון, נכון. תודה רבה, ענת. אז אני ממש עוד רגע אסיים. אני רק אגיד שאיבליזם בעצם יש לו אחיזה בכל הרמות החברתיות, מהמיקרו עד המקרו. אנחנו בעצם חוות את זה גם בפסיכולוגיה ובתפיסה העצמית שלנו, וגם בבין אישי, באינטראקציות שאנחנו מקיימות אפילו עם הקרובות לנו ביותר, וזה מגיע עד לרמה של מוסדות, מערכות, גם ברמה של מדינה וגם ברמה של היחסים הבינלאומיים הגלובליים. וההבנה שבעצם איבליזם פשט בהכל, גורם לנו להבין כמה המיגור של זה הוא גם מורכב, אבל כמה הוא מחייב אותנו לפירוק ברמת העומק. אוקיי, זה גם בסימון בצבילי לעצור. בבקשה, ענת, אני אחזיר את זה אלייך. תודה, אני אחכה רגע שהדר תסדר את תנעץ אותי. יופי, וגם את ה... אבל עכשיו אין לנו את המתורגמנית. מעולה. Yeah. אז בעצם מה שאני רוצה לדבר עליו עכשיו, אם דיברנו על על ההקשר של תנועות קודמות, גישות קודמות בהקשר של זכויות אנשים עם מוגבלות, המודל החברתי שמתקשר לתפיסה מרקסיסטית, המודל האפרמטיבי ומודל הזכויות שבעצם מתקשר לתנועה של זכויות האזרח בארצות הברית, התפיסה של צדק מוגבלות מתחברת לתנועה או לתנועות שמתקיימות החל מהעשור האחרון של המאה ה-20, זאת אומרת החל משנות ה-90, של מה שנקרא אנרכיזם עכשווי, אנרכיזם בין זמננו, שהוא חלק מהתגבשות של תנועות חברתיות רדיקליות, כן, ההסבר הזה קודם של נילי על המושג של רדיקליזם, של הצורך בשינוי מהיסוד, תנועות האנטי-גלובליזציה, תנועות האקלים, תנועות קוויריות, שאני לא יודעת את הגיל של הקהל ששומע אותנו ומי זוכר ולא זוכר את ה... ככה, בין 95 ל-2005 פחות או יותר, ההפגנות הענק האלה נגד הגלובליזציה, נגד ה-G8, מתפתח יותר מאוחר לתנועות של אקלים, מתפתח לתנועות שנלחמות במלחמה בעיראק וכיוצא באלה. וכל התנועות הרדיקליות האלה בעצם מאופיינות באיזושהי תפיסה שהיא תפיסה גלובלית, כן? יחד עם זה שבעצם אנחנו רואים את העולם הנאו-ליברלי שהולך ונהיה יותר ויותר עולם של דיכוי וניצול גלובלי, אנטי-מיליטריסטיות שבנויות על מבנה פעולה רשתי, לא על איזשהו גיוס למפלגה עם פריימריז, עם
עם מטרות ומצע מאוד מהודקים, אלא התגייסות של רשתות של כל מיני פעילים וכל מיני תנועות, לעשות מוביליזציה ברגע מסוים, בלי איזושהי, סביב נושא מסוים שמבטא את הצרכים של כולם, בלי איזושהי חברות מאורגנת ומסודרת. ובתוך בתוך ההקשר של של התנועות האלה, התנועה של צדק מוגבלות מתפתחת ומוקמת באמת מתוך מפגשים של כל מיני אקטיביסטים עם מוגבלות שפעילים בתוך התנועות האלה, הרבה מהם גם אקטיביסטים עם פוסט טראומה מורכבת, עם מחלות כמו מה שנקרא רגישות לכל מיני חומרים כימיים שמתפתחים מתוך העולם התעשייתי שפוגע בנו, אנשים על הספקטרום האוטיסטי, אנשים שמאוד מיוצגים בהקשרים של כליאה, בין אם זה כליאה פסיכיאטרית ובין אם זה כליאה בתוך בתי כלא סביב ההתפרצויות ומאוד פגיעים לאלימות משטרתית. אז פעילים שעובדים בתוך ההקשרים האלה ורוצים לקחת חלק בתנועה הרדיקלית היותר גדולה ובכינוסים שלה, ומוצאים אותה מאוד מאוד לא נגישה, ומתארגנים באמת סביב הכישורים האלה, והצורך לשים את הנושא של מוגבלות, ואת הנושא של אייבליזם ככלי מרכזי, גם לניתוח של הדיכוי והאפליה הגלובלית, אבל גם תכף אני אסביר בצורה יותר מפורטת, כדרך לשחרור, אם אנחנו ניתן את הקדימות ואת העדיפות ואת ההובלה, כן, בעקרונות האלה, למי שהכי מושפעים, אם ההובלה של התנועות הרדיקליות תהיה על ידי אנשים עם מוגבלות, זה בפני עצמו, הייצור של הנגישות, יתנגש לנו עם הרעיון הקפיטליסטי ויאפשר לנו להשתחרר מזה. אז זה מופיע בתוך ההקשר האלה של התנועות הרדיקליות, ובאופן ספציפי האנרכיזם בתוך התנועות הרדיקליות האלה, אנרכיזם בהגדרה שלו זה התנגדות להיררכיה, כן? תפיסה שהיררכיה מעצם טבעה היא דבר דקני, היא דבר שמייצר דיכוי והכפפה, ומשהו שאנחנו צריכים להתנגד אליו, וזה לא אומר שאנחנו בהכרח נבטל כל היררכיה שקיימת, אבל זה אומר שכל היררכיה יש בה בסיס רע, וכדי שהיא צריכה להצדיק את עצמה, היא צריכה להוכיח שהיא מביאה הרבה יותר תועלת מנזק, והיא תהיה תמיד חשודה, תמיד ננסה לבטל אותה. ומתוך ההתנגדות הזאת להיררכיה, יש לנו גם בעצם התנגדות למדינת הלאום, שמייצרת היררכיות פורמליות, ומאבנת ואוכפת את הסוגים האלה של ההיררכיות, כן? אז בתוך זה באמת התפיסה של מדינה כמוסד שמעניק זכויות לאנשים מסוימים ולא מעניק את הזכויות האלה לאנשים אחרים, המשטור של הגבולות ומי יכול להיות בתוכם ולא יכול להיות בתוכם, השיטור והכליאה, ששוב בתוך ההקשר האמריקאי הם מאוד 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 משמעותיים, והם כלי מאוד בעצם, גברים שחורים נמצאים בבתי כלא הרבה יותר משהם נמצאים במוסדות להשכלה גבוהה למשל. אז ההקשרים האלה של המדינה, של שיטור וכליאה כסוג של אלימות, כסוג של התנגדות לדבר הזה, התנועות האנרכיסטיות האלה, הגישות האנרכיסטיות מתנגדות למדינה, ובעצם אנשים עם מוגבלות, בתוך התנועה הזאת של צדק מוגבלות, שהרבה מהם מגיעים מתוך הקהילות האלה שחשופות לאלימות המשטרתית, שחשופות לכליאה,
מאוד מאוד חוששים מפנייה למדינה בתור זאת שאמורה להעניק את להם את הזכויות שלהם. הם בעצם אומרים, המדינה, אם אנחנו נפנה אליה, א', היא הרבה פעמים לא תגן עלינו, כן? עצם הפנייה לרווחה, עצם הפנייה לרשויות, מסכנת אותנו במקומות של גירוש, במקומות של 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 כליאה, והיא תשתמש בפנייה שלנו, ובמקום להעניק לנו זכויות, בעצם להכפיף אותנו עוד יותר לאלימות שלה. אם אפשר את השקופית הבאה. ואז בעצם התנועות האנרכיסטיות אומרות, אם אנחנו לא רוצים לעבוד בתוך מדינה, אז איך אנחנו עובדים, איך אנחנו מייצרים את השחרור? ואת השחרור הזה אנחנו מייצרים על ידי ומייצרות על ידי מה שנקרא פעולה ישירה. פעולה ישירה זה פעולה שלא מבקשת מהמדינה לעשות משהו. זה לא הפגנה שאומרת, אני עכשיו דורשת מהמדינה לחוקק חוק מסוים או לבטל חוק מסוים, בין אם הפעולה הזאת היא אלימה או לא אלימה, אני חוסמת כביש או זה, ואני בעצם חסימת הכביש, אני אומרת, אני עכשיו דורשת מהמדינה, נגיד, לא לחוקק את חוקי הרפורמה המשפטית, זה לא פעולה ישירה, זה פעולה שבאה בדרישה למדינה. פעולה ישירה זה פעולה שבעצמה מייצרת איזשהו שינוי. היא יכולה להיות פעולה של התנגדות, כן? למשל, אם אני עכשיו אבריח אנשים מתוך מוסדות, זאת תהיה פעולה ישירה, שמבצעת את השינוי שאני רוצה לעשות, בלי שאני מבקשת מהמדינה לעשות את הדבר הזה. אם אני אעשה עכשיו פעולה של התנגדות למלחמה, על ידי זה שאני אשכב על מסלול המראה של מטוסים, של מטוסי הקרב, או אקשור את עצמי לכניסה לבסיס צבאי ולא יאפשר לטנקים להיכנס לבסיס הצבאי הזה, זאת תהיה פעולה ישירה. ויש באמת פעולה ישירה, שתכף נדבר על זה, זה הפעולה הפריפיגורטיבית, שהבסיס שלה הוא לא מניעה, אלא יצירה של של השינוי שאנחנו רוצות לראות בתוך העולם. פעולה פריפיגורטיבית אומרת, אני כאן ועכשיו מקיימת את מה שאני רוצה לראות בעולם. למשל, לייצר רשת של עזרה הדדית בין אנשים עם מוגבלות, שמאפשרת לאנשים עם מוגבלות להשתתף בתוך הכינוס של התנועה האנרכיסטית, או מאפשרת לאנשים לפנות ולבקש עזרה כשהם צריכים מעבר דירה, או כשהם צריכים עזרה עם טיפול כי הם לא מרגישים טוב, בניגוד לנניח להביא איזשהו, לארגן למישהו מתנדבים שהם לא בתוך רשת של עזרה הדדית. Okay, אז הפעילות הפריפיגורטיבית הזאת היא חלק מאוד משמעותי מתפיסה אנרכיסטית באופן כללי, והקישור שלה למוגבלות ולנגישות הוא התוספת הייחודית של תנועת ה-Disability Justice, שמשתמשת בעקרונות האלה. ועוד נקודה מאוד משמעותית בתפיסה של האנרכיסטית היא התפיסה של של עבודה ברמת הקהילה. זאת אומרת, לא עבודה ברמת האינדיבידואל כמו עבודה של זכויות, ולא עבודה ברמת המדינה שהיא מרוחקת ממני ומשהו שאני לא מכיר אותו, אלא התארגנות של הקהילה כדי לייצר את את המקומות הפריפיגורטיביים האלה. בעצם הסיסמה האנרכיסטית בהקשר הזה היא Think Global, Act Local. אני צריכה לחשוב על העקרונות הגלובליים של קפיטליזם, של אקלים, של דיכוי עולמי, ולפעול ברמה הספציפית של הקהילה, נניח על ידי זה שאני עוזרת
אנשים מזרחיים עם התמודדות נפשית להיות מוגנים מאלימות משטרתית. ורק השקופית האחרונה, אם את יכולה להעביר עוד שקופית, במאמר שהבאנו של Disability Justice, מאיה מינגוס, שהיא אחת מהכותבות המרכזיות בתחום הזה, מדברת על הנושא הזה של קהילתיות והבנייה של של קהילה מעבר לליקוי ספציפי, וקהילה של אנשים עם מוגבלות, כפעילות שהיא בפני עצמה פעילות רדיקלית, פעילות פריפיגורטיבית, שבונה את המציאות שאני רוצה לייצר. החברה האיבליסטית מפרידה ומבודדת אנשים עם מוגבלות, גם מהחברה של אנשים ללא מוגבלות, וגם בין אנשים עם מוגבלויות שונות, מפרידה אותנו לקבוצות שונות, כאשר אנחנו עובדות רק על זה שנייצר מרחב שבו כולנו יכולות להיפגש, okay? מרחב חלופי ונגיש שמאפשר לנו להכיר אחת השנייה, כבר עשינו עבודה רדיקלית שמפרקת את ההפרדות החברתיות האלה, מלמדת אותנו איזה סוגים של מרחבים אנחנו רוצות לבנות, נותנת לנו את הכלים המעשיים, כן? אנחנו מתנסות בבנייה של המרחבים האלה, בונות אלטרנטיבות בשטח, ותוך כדי נפגשות אחת עם השנייה, מפרקות את הבדידות, אם אני חוזרת ומחברת את זה למפגש השלישי ולעבודה של דונה ריב על הבנייה של הסובייקטיביות, מכירות את הדעות אחת של השנייה, את הפרספקטיבות אחת של השנייה, מתוך זה מייצרות מגוון ולא מתרכזות סביב פרספקטיבה אחת שקיימת ובא, ובונות עבור עצמנו את הקהילה שבתוכה היינו רוצות לחיות. אז עד פה החלק שלנו. ראיתי שהיו שאלות בצ'אט, אבל לא ראיתי. מה שהייתה פה הערה על זה שהתנועה לעצמאות היא בהחלט דוגמה מעולה לפעולה פריפיגורטיבית, שהיא מייצרת בשטח את מה שאנחנו רוצים לעשות. שמואל, אנחנו עוד לא בשלב של השאלות, אנחנו עכשיו נעבור לננה, ואחר כך יהיה החלק של השאלות. אני רק אציג אז בקצרה את ננה. ננה בר. ננה בר מהחוג למגדר ונשים באוניברסיטת תל אביב, ומהמרכז הישראלי ללימודי חרשות, בין המקימה של המרכז. היא תציג את ההרצאה שלה בנושא מנקודת מבט חרשת הצטלבותית למול המערכת. בבקשה, ננה. אז שלום לכולם, שלום לאנרכיסטים ולאנרכיסטיות, במקרה בהקשר הזה עכשיו, וזו באמת מחמאה, אבל זו באמת הגדרה פוליטית. אז שלום לכולם, אני אתחיל. אני מחלקת לשלושה חלקים את ההרצאה שלי. החלק הראשון זה מתייחס למעשה מה זו חרשות, ומה הפניה של אודיזם. החלק השני זה יש מיתנות, ויש מיתנות. החלק השני יתאר למעשה את קהילת החרשים בישראל, לעומת קהילות בחול, בארצות הברית, ועל קהילת הנכים כאן בישראל. והחלק השלישי יכלול הצעות רדיקליות ואולי באמת גם פעולות ישירות. אוקיי, אז בואו נתחיל, מה זו חרשות? אני לא זוכרת בעל פה, אני לא מצליחה, אז אם כך, מה זו חרשות? החרשות היא למעשה לא העדר של שמיעה. כמי שנולד וגדל כאדם חרש, לא מרגיש את חוסר השמיעה. זה לא, החרשות היא לא ההפך לשמיעה, כפי שהומוסקסואליות, לסביות, זה לא ההפך מהטרוסקסואליות.
האדם החרש לא צריך להימדד, להישפט, ביחס לאידיאל האדם השומע. אין באמת קשר בין הדברים. החרשות היא לא חריגה מהנורמה. המוגבלות, איך היא בעצם נוצרת? אני כאישה חרשת או אנשים עם מוגבלות באים במגע עם האדם השומע או הסביבה השומעת, אז נוצרת למעשה המוגבלות. אני עם עצמי או כשאני בסביבה חרשת מסמנת, החיים שלי ואני מרגישה, החיים שלי שלמים ורציפים. השבר והמתח וההתנגשות הם מתקיימים בקושי התקשורתי או למשל הפער התרבותי במפגש הזה, אבל הקשר התקשורתי הזה הוא למעשה מושם על כתפי האדם החרש, הוא לא מושם על כתפי האדם השומע. למעשה הוא מושם כאשם על האדם החרש, למרות שהקושי התקשורתי הוא משותף לשני הצדדים. החרש מואשם ומתויג ומדורג לפי הנורמות שמוכרות בסביבה השומעת, ולכן מעמיסים עליו, על כתפיו, את כל הסטריאוטיפים האלה, הסטריאוטיפים הרבים, המופרכים. לדוגמה של סטריאוטיפ, ילדותיות, חוסר מסוגלות אינטלקטואלית, קושי בהבנה וצורך בהפשטה, אימפולסיביות. אלה דוגמאות לסטריאוטיפים שלקוחים מספרה של לנג, שהיא חוקרת חרשת ידועה. גם כמוגבלות, המוגבלות היא חלק גם מתרבות, אם זה התרבות החרשת כוללת נרטיבים, הומור, פולקלור, כל אלה למעשה נבלעים ונעלמים בשיח על מוגבלות. ההגדרה העצמית שלי כאישה חרשת היא כן, אני מרגישה דומה לקהילת הנכים, אבל גם שונה. החרשים מרגישים שייכים ולא שייכים לתנועה הזו, לתנועת הנכים. אני, בתרבות החרשים, זו תרבות מופרדת. היא גם מופרדת מקהילת הנכים, אבל גם מופרדת מהמרחב השומע. מצד שני, אני גם מאוד מאוד רוצה לקבל את הזכויות של הנכים באותה מידה, למשל חוק הנגישות. אז אנחנו, אפשר לומר, אמביוולנטים, אבל תמיד אני אומרת שאפשר גם וגם, זה לא, שום דבר לא צריך לבוא על חשבון השני. אני כן רוצה להציע עוד זווית ראייה להצטלבויות. יש סימן מאוד יפה להצטלבויות, שזה נקרא נשיונליטי, הצטלבויות מרובות. התחושה היא שבאמת יש גם וגם וגם, והכל תחת גג אחד. יש נשים חרשות. אני אספר לכם בקרוב על חוויה שלי כאישה חרשת במרחב של לידה והיריון. אז איך אלימות מילדותית תוך שלילת השפה ושמיעתנות. הריבוי הצטלבויות של נשים חרשות, זה לא רק תקף לנשים חרשות, יש הצטלבויות נוספות, כמו למשל מעמד, גזע, רקע, מעמד כלכלי ועוד רבים ושונים. גם מוגבלויות נוספות שמצטלבות בנוסף לכך. אני, כאישה חרשת, מוגבלת, ונשים חרשות שמגיעות עם הצטלבויות, ההצטלבויות הן גם זהות וגם שונות. כשיש שתי קבוצות של נשים, נגיד, מוגבלות וגם
גם אני מוגבלת, אנחנו כן רואות שאנחנו סובלות מפטריארכליות, למשל, שזה זהה. אני רוצה להביע את הקול השונה הזה שלי, כמו קרול, שאמרה שזה מאוד מאוד חשוב לבטא את הקולות השונים וגם לסמן אותם. אני רוצה להעלות סיפור של הצטלבות מבחינת הגזע, מעמד, תרבות ומגדר. כל אלה באמת מערכות מובנות של דיכויים. לפני כ9 שנים אני הגעתי למכון רפואי שמבצעים בו בדיקות מי שפיר. עכשיו, קשה לי, אני מודה שקשה לי לספר את הסיפור הזה, אבל הוא מאוד מאוד חשוב כדי להאיר בפרוג'קטור על כל ההצטלבויות האלה. הגעתי עם אמא שלי ועם מתורגמנית, וישבנו בחדרו של הדוקטור, ושם חתמנו על תפסים שמאשרים את הבדיקה. אני עד היום זוכרת את הניחוח של אותו חדר ואת המיקומים שישבנו בהם, את המבט של הדוקטור, ובאמת ליד מקומו של הדוקטור הייתה ערימה של תפסים מונחים שממתינים לחתימתי, והרופאה אמרה לי, את חייבת לחתום על המסמכים האלה, היא אמרה לי שהמסמכים האלה זה בעצם הסכמה לחקר גנטי שלי, ואני הייתי בהלם, התחלתי לתהות ולחשוב, הרי זה בדרך כלל, זה דיבור מאוד אייביליסטי, זה מאוד ברור מאליו שהאישור יתקבל, ואני בת אנוש חרשת, ואמרתי, איך הגענו בכלל לסיטואציה הזאת? הרי זה פשוט וברור מאליו שאני פגם מהלך? אני אמורה להכפיף את עצמי להוראות ולחתום על מסמך שמגדיר את החרשות שלי כמחלה, כפגם, כלקות? הכוחניות הרפואית הזו ניסתה להכפיף אותי ואני התנגדתי אליה. כמובן שאני כל כך רחוקה מהתפיסה הזאת, כפי שאתם יודעים. ישבתי באמת מול הדוקטור, כשתהום מאוד עמוקה פעורה בינינו, הסתכלתי על הבטן ההריונית שלי, הסתכלתי על אמא שלי שישבה לידי, וחשבתי עליה. אומרים לה שהבת שלה פגומה, היא פגם מהלך. כמובן שסירבתי לחתום, והתווכחתי, כמובן שקראו למנהל של המכון, הם לא יודעים, אתם לא יודעים איך זה נגמר ובאיזו מלחמה. הסירוב הזה הוא חלק מהחוויה של נשים חרשות, אבל חלקן לא מסרבות עקב הפנמה של כל הדיכוי שהם עברו במהלך השנים. אני עוד מעט אמשיך ואספר לכם על הלידה ועל האלימות ועל האודיזם שהופגן נגדי. בלידה עצמה היא התארכה ל-27 שעות, אז אני רוצה שתבינו שלא היו מתורגמניות שהתחלפו, שמתחלפות, זה מאוד מאוד קשה למצוא. וזה התארח שוב ושוב מהבוקר ועד הלילה, והמתורגמנית באיזשהו שלב התעייפה, וזה מובן. מצד שני, גם התרגום שלה הוא לא באמת מחליף את המעטפת התרבותית, המלאה, הלשונית, התומכת. זה לא תחליף לזה. ובנוסף לזה, בזמן הלידה, הייתה אלימות קשה שהרופאים הגברים שלטו על הגוף שלי ושללו ממני את הזכות להחליט אם כן או לא, לא הסבירו למתורגמנית מה נעשה והיא לא הצליחה לתרגם לי. אני לא אפרט יותר מזה, אני אמשיך הלאה. היה חשוב לי לפרט על
ריבוי המוגבלויות של נשים חרשות, ולפתוח את הדיון על זה, על ההקשר להצטלבותיות מול התנועה של הנכים וגם מול הממסד. למשל, זה משהו שצריך לעלות, העוני שמתווסף על נשים עם מוגבלות ונשים חרשות, וגם שם יש היררכיה, ובכל אחד מהם יש הצטלבויות נוספות. לדוגמה, אני חוקרת באקדמיה, רוב האוניברסיטאות שמובנות לאורך השנים על אפליות ומבוססות על אידיאולוגיות אייביליסטיות וגלובליות באופן כללי. האפליות הן לא באמת מונגשות, הם לא יודעים איזה סיפור רחב ומורכב היה למצוא הנגשה לאורך כל הקורסים במהלך השנים. זה לא מונגשות בתוכנית, במרחב הפיזי, לא מונגשות לשונית, לימודית, וגם מיעוטים שונים, במיוחד לנשים עם הצטלבויות כל כך רבות ומסונפות. אפשר להרחיב שוב ולהעמיק עוד ועוד ועוד. אז אמרתי, איך אני כחוקרת באקדמיה ודוברת ומסמנת שפת סימנים, גוף הידע שלי הוא באמת חוקרים חרשים ברחבי העולם, והם מדווחים על חוויות דומות. הם לא מוכרים בהם, הרבה מאוד מטילים ספק בהם. ההכרה ההכרה בגוף הידע הוא מאוד מוכר. המקום היחיד שיש זה למעשה אוניברסיטת גלודט שנמצאת בוושינגטון די-סי, ששם יש המון המון מאגרי ידע ספציפיים. האקדמיה לא מכירה במדרג ובמגוון התרבויות. הערכים בעצם מחפיפים את כל אלה. הערכים הישנים מחפיפים, וכן הם מוחקים צורות ותרבויות חיים שונות במצבים חברתיים שקשורים לזהויות שונות. האמת היא שלא באמת אפשר להפריד בין הלימודים באקדמיה, למשל לימודי רפואה, הרי אי אפשר, הרי עד היום לימודי הרפואה מתייגים את החרשות כמחלה, כחריגות שצריך לתקן, לשפר, אם זה מבחינה שפתית, מגדירים את זה כבאמת חריגה מהנורמה, ואת זה לא ניתן להפריד מהמיקום שלי ושל כל הנשים, בגלל שגוף הידע אייביליסטי מולי, וזה בא לידי ביטוי בפרקטיקות של ממש, גם מחוץ לאקדמיה, וההשפעה היא מאוד מאוד כבדה וקריטית לחיים שלנו, בשלל צורות ואופנים. בתוך כל הסבך הגדול הזה, יש צורך לפרוץ תבניות ולבנות מרחבים שחודרים ופורצים את האידיאולוגיות שקובעות והרבה פעמים מסלילות וקובעות גורלות בחיינו. כפי שישנה הסללה כפולה של ילדות, נשים ונערות, וזה קורה באופן כל כך חריף ועוצמתי, למרות שכשמדובר בילדות, נערות ונשים שהן חרשות. ובהקשר הזה, בהקשר הזה של ההצטלבויות, אני רוצה להציע הצעות לשינויים רדיקליים. אז איך ניצור באמת חיים פעילים, מלאים, רחבים, עמוקים, חיים הוגנים, שוויוניים, נגישים, שנותנים ביטוי גם לדברים האלה וגם לחקיקה ולמשפט.
אתם בסדר? כולכם נושמים? הכל טוב? מעולה. אז מה זה אודיזם כמערכת דיכוי? השמיעתנות כמושג, מי שהמציא אותו הוא ברומן לפני תום המקנס. כפי שיש לנו גזענות, השמיעתנות היא בעצם מתארת יחס של עליונות הגוף, אם יש לאדם קול בשמיעה, זה למעשה דיכוי של חרשים, והוא בא לידי ביטוי בצורה של כפיית האידיאל של הגוף השומע, הבריא כביכול, ואיך לנרמל את הילדים החרשים, תוך שלילת שפת הסימנים, ותפיסת החרשות כטרגדיה. רוב הילדים והילדות החרשים חווים את עצמם כגוף פגום, כגוף בעייתי, כגוף לקוי, כגוף שהוא שונה מהנורמה. הילדים לומדים להתייחס לעצמם באופן שלילי, הם מפנימים את הסטריאוטיפים הרבים. הביטויים האלה, כגון לקוי שמיעה, לא שומע, פגום, הם מאוד מאוד נפוצים בשיח הרפואי, המקצועי, ואפשר לראות את זה גם בספרים, וזה עדיין קיים במערכת החינוך, במסלולי החינוך, בעבודה הסוציולוגית, בפסיכולוגיה. הם תורמים משמעות שלילית שתורמת לתחושת החסר, ההיעדר שמיעה, לעומת הגוף המושלם האידיאלי. האדם נשפט, בין אם זה ילדים ואנשים בוגרים, הם נשפטים לעומת הגוף הנורמלי בתרבות שלנו. לדוגמה, מציאת משפחה, במידה שבמשפחה נולד ילד חירש ונשאלת השאלה אם כן ללמוד שפת סימנים או לא ללמוד שפת סימנים, זה בהרבה פעמים הרי מאוד חשוב כדי לאפשר לילד תקשורת מלאה והפנמה במשפחה. לרוב ההחלטה הזו מושפעת מאודיזם סביבתי, כי קיימת העדפה לתרבות אוראלית, וזה מאוד, וזה לכשלעצמו משפיע עמוקות על משפחות שכאלה. שפת הרוב, ואומר ורבלית, היא בערך הרבה יותר אוטוריטי שמחפיף את שפת הסימנים מתחתיו ומציג לה ערך נמוך יותר. לדוגמה, אני רוצה להביא לכם דוגמה לאודיזם, מחקרים רפואיים למשל, זה לא, הרי זה ידוע עד היום שהם ממשיכים, שהרבה חוקרים ממשיכים למצוא 25-26 גנים, ולפני כמה חודשים פורסם מחקר פה בארץ על גנים במוטציות שגורמים לחרשות, והגנים עצמם הם פגומים, והתווספו למאמר הזה עוד שלל מושגים רפואיים שמבוססים על תפיסת החרשות כמחלה, והם למעשה מאשרים ומצדיקים את התפיסות האלה. זה לא רק הכתבה הזו, זה משהו שהוא נפוץ ומהדהד. עכשיו, הגישה הרפואית היא למעשה הערך של מהות החיים, וככל שאנחנו מתקדמים, יש יעד ויש יעד מבחינת החוקרים
להגיע לחרשים כפגם. רוב החרשים בעולם ובארץ מתנהלים בחיים חיים עשירים, תרבותיים, לשוניים, כאן בארץ וגם בחול. אני אספר לכם קצת על קהילת החרשים בארץ. החרשים פה בישראל כן לומדים הגדרה עצמית של הכרה מהי, תרבות מהי, דרך השחרור בארצות הברית וגם דרך אנגליה. אני רוצה לציין כמה נקודות. כאן יש חברה שהפנימה שנים על שנים של דיכוי. יש חברים בקהילה שחלקם עדיין מאמינים בתפיסות אודיסטיות, הווה אומר שהחרשים נחותים מהשומעים. הקהילה עדיין עדיין לא ביצעה מהלך פוליטי רדיקלי. מבחינת התרבות אנחנו עדיין נשלטים על ידי השומעים, וזאת באמצעות גישות שמיעתניות, התפיסה האוראלית השולטת. ועם זאת, בתוך קהילת החרשים יש מיעוטים רבים, יש חרשים עיוורים לדוגמה, שהיא דוגמה מצוינת להצטלבויות, ואותם מיעוטים מופלים אפילו עוד יותר, ומדורגים ומודרים למקומות הכי נמוכים בהיררכיה של הקהילה. יש היררכיה בתוך קהילת החרשים, והאפליה של חרשים עם מוגבלויות נוספות היא כמו האפליה של למשל חרשים עם מוגבלות נפשית, חרשים שמתמודדים עם אוטיזם. והנה, יש לי לצערי סיפור שמאוד טרי וחם מהתנור לצערי. סגרו את בית דוד, שבית דוד זה, קשה לי לקרוא לו מוסד, הוא קיים כבר הרבה מאוד שנים, הוא מרחב שנגיש וייחודי ויחיד בארץ, שמיועד לחרשים עיוורים. זה מרכז שנסגר היום, והמהלך הזה פוגע מאוד גם בחרשים העיוורים וגם במתורגמניות. שימו לב, לא פגעו במתורגמניות השומעות, פגעו במתורגמניות החרשות שהן מנגישות את שפת הסימנים בצורה משישית לחרשים עיוורים. מנהלי הארגון של בית דוד הם שומעים, והם לא פרסמו את המהלך הזה. הם התנהלו מול משרד הרווחה, והם לא אפשרו לקהילת החרשים עיוורים ולקהילה החרשת להתארגן ולהתנגד למהלך המצער הזה והמקומם הזה. יש כאן השתקה כפולה, גם של הממסד וגם של הקהילה. ככה למעשה מנציחים וממשיכים את הדיכוי. כן, הקהילה צריכה לדאוג למרחב שלה וליצור שיח, זכויות, גם בהקשר של מערכת החינוך, של הבריאות ושל כל, ושל תעסוקה וכל ענף אחר. עכשיו אני רוצה להתייחס באמת לתנועת הנכים. תנועת הנכים בעיניי, ובעיני הרבה חוקרים וחוקרות, היא כן משעתקת את היא משעתקת ומשחזרת את המבנה ההיררכי הקפיטליסטי המדיר של החברה הגלובלית. תנועת הנכים, אני רוצה בעצם לעבור עכשיו להקשר שונה. תנועת הנכים היא לרוב כן מבוססת על שמיעה. השמיעתנות היא נחלת הרוב, גם של תנועת הנכים, כמו של החברה כולה. בקהילת הנכים לא מספיק, אולי גם הם בתהליך למידה, של איך להכיל את השונות בתוכה. בקרב הנכים יש הרבה מאוד מיעוטים, אם זה אוטיזם, אם זה עיוורים, אם זה נשים עם מוגבלויות מצטלבות, אם זה מתמודדי נפש ועוד ועוד, שנעלמים מהשיח האלה. התרבות, בתרבות שלהם יש מחיקה
של מגוון. זו פוליטיקה של מחיקה ומשחזרת של פוליטיקה כללית וגלובלית. יש תחרות על הנראות והייצוג. לדוגמה, המרכז הישראלי ללימודי חרשות, המדינה לא מתייחסת אלינו. הם צריכים להכיר בשונות שלנו. המרכז הישראלי ניסה לעשות מהלך פוליטי של חוק בהכרה, של הכרה בשפת סימנים. מדינת ישראל ותנועת הנכים צריכים להתגבש ולנוע באמת עם כל הכוח ולתמוך במהלך הזה של הכרה בשפת סימנים. הקול החזק והבולט הוא הקול של נכויות הפיזיות והנראות של למשל כיסאות הגלגלים. כיסא הגלגלים זה הסמל הראשון, הזכיר והאסוציאטיבי ביותר במאבק לאורך השנים ובהיסטוריה של הנכים. אני אפילו מסמנת בצורה הקרובה ביותר לנכה של כיסא גלגלים, זו תמונה מאוד חזקה. שאר המוגבלויות, הנראות והייצוג שלהם הוא נמוך ומועט יותר. ההיסטוריה של הנכים לאורך השנים מבוססת בארצות הברית לא על ייצוג מלא של נכויות, אבל כן יש הנהגה של נכים עם כיסאות גלגלים, וכבר בשנות ה-70 הייתה הנגשה לשפת סימנים וייצוג של חרשים בתנועה הזו. בשנות ה-80 הייתה בארצות הברית קמה תנועה חזקה שהיא נוצרה באוניברסיטת גלודט שנקראת Deaf Now, Deaf President Now, סליחה, וזו דוגמה מצוינת לפעולה ישירה שענת דיברה עליה בארצות הברית. היא הוקמה, במאה ה-19 הוקמה אוניברסיטת גלודט, שזו האוניברסיטה הגדולה בעולם לחרשים וחרשות, הם מגיעים לשם מכל רחבי העולם, והיא ממוקמת בארצות הברית. האוניברסיטה הזו, מרגע הקמתה ועד לשנות ה-80, הנשיאים בה היו שומעים, עד 1988. ננה, סליחה, יש לך עוד שתי דקות. אוקיי, אז אוקיי, בסדר, נשאר לי עוד 10 דקות, אני אסיים. אז האוניברסיטה הזאת באמת דאגה לפיתוח תרבות לשונית, אבל כמובן שלא ניתן להשוות לארצות הברית, כי מדובר על כמויות של חרשים, שם יש כמות גדולה יותר, השפעה רחבה יותר, אבל בשנות ה-80, לזכות הטלוויזיה בארצות הברית, הם דאגו גם, הם מנעו הם מנעו כניסה של מרצים בסגל ההנהלה לשטחי הקמפוס והשביתו את הלימודים ועשו שביתות רעב ועזקו אחד את השני. ההתנגדות הזאת בעצם כן יצרה אהדה והערכה רבה אליהם, כל העולם נשא עיניו אליהם, וזה היה אחד המאבקים היותר מרשימים ומעוררי השראה. גם תנועת הנכים הצטרפה ותמכה. אולי כן שווה לחשוב על איך אנחנו מצטרפים גם למאבקים המגוונים והשונים ליצירת ייצוג מגוון. ההפגנה הזו, הייתה הפגנה עד לאנדרטה המפורסמת בוושינגטון, והיא כללה גם את בני המשפחה של הסטודנטים החרשים. אני רוצה לעבור רק לחלק השלישי להצעות, לשתי דקות, ניתן?
אני חושבת שבאמת כדאי שנעבור להצעות. אני חושבת שאנחנו צריכים לדאוג גם למכנה משותף. המכנה המשותף של מוגבלויות וחרשות זה למעשה המחיקה, הפוליטיקה של המחיקה. אנחנו כן נאבקים. המאבק צריך להיות משותף גם בחשיבה איך אנחנו יוצרים סולידריות, וגם של מטרות שונות ומגוונות. לדוגמה, מחקרים רפואיים יכולים להיות נושא או סוגיה משותפת. אולי נוכל ליצור תנועה צודקת יותר, או תנועה מגוונת. צריך באמת לדאוג לייצוג של כל גיוון, של שונות, אם זה חרשות, עיוורון, נשים חרשות, נשים חרשות עיוורות, להעצים את הדומיננטיות, לשבור את הדומיננטיות, סליחה, של הנכות הפיזית, להקים מאגרי ידע של מיעוטים ולאפשר להם לבטא את הקולות הרחבים שלהם ואת של הקהילה החרשת וגם של קהילות נוספות של מוגבלות שהם מיוצגים שיהיו מיוצגים בצורה חזקה והגדרות עצמאיות שלנו גם שלא יהיה בלבול. יש לנו ריבוי ואנחנו צריכים לפרך איך נעשה את השינוי הזה דרך שינוי תודעתי ודרך פרקטיקה של מערך התנגדותי. לפרקטיקות של שמיעתנות, פרקטיקות של דיכוי שונות. סליחה? תנועת הנכים בתפיסתה צריכה לבנות נייר רדיקלי או סוג של אמנה או את שניהם, נייר משותף ונייר ספציפי לקהילות השונות ששובר את המבנה הישן והארכאי, למשל הזכות לחיים בקהילה מגיל אפס. מי שדיבר על כליאה, אז גם צריך לבנות רשתות תמיכה ולמנוע את ההסללה הזאת, או למשל שמובילה לקליעה או לחיים במעמד נמוך מבחינה כלכלית, גיוס משאבים צודק, שוויוני, לקדם ביטול של שוויון מעמדות, זו השאיפה האידיאלית, לפרק את המבנים של המוסדות הקיימים, ואני כן אתמוך וכן להשיג תמיכה, לבטל את ההדרה של רוב האנשים לשולי החברה, אם זה ברמה של השכלה נמוכה או גבוהה. פירוק המוסדות זה למעשה השפה של כולנו. למשל, כמו הכליאה, פירוק זה משהו הפירוק זה משהו שמשותף לכולנו, וזו שפה שכולנו צריכים לאמץ. זה צריך להיות בצורה מובהקת ומובהרת. כולנו צריכים לשבת ולחשוב על איך נפרק את הפרידגמה של המוגבלות ומה זה כולל, מי זה כולל. והחברה צריכה לאפשר לאדם רשת חברתית, תמיכה רחבה והוליסטית, כקצבים שונים לחיים, אופציות נוספות לחיות. אני מכירה אנשים שלא מסוגלים לדבר, אבל הם למדו שפת סימנים, למרות שהם שומעים, והם מרגישים חופשיים יותר בזכות שפת הסימנים. אנחנו לא כולם צריכים להיות מנותבים למסלול יחידי שכפוי עלינו, שהוא נתפס כאידיאלי. אנחנו גם נאבקים על דיור ציבורי, על חינוך שמכיל את כל המגוון, שמבוסס על ערכים של הכלה וגם אהבה. אנחנו לא מספיק מדברים על אהבה. להתנגדות למבנים קפיטליסטיים מדכאים, אני אפילו לא מספיקה להגיע על איך קפיטליזם משפיע על החיים שלנו.
לאשר לבן אדם את האופציה להתפתח. החוק היום מדבר על מה שחשוב כרגע, אבל אנחנו צריכים ללמוד איך לעשות את השינוי הזה. האמנה השנייה למשל יכולה להיות מוצעת לנשים, ללהט"ב או מוגבלויות שונות, והחלק הזה הוא לא פחות חשוב, הוא חשוב באותה מידה. זה משהו, זה מכנה משותף שצריך לצאת איתו לעולם במוצבות, כמו למשל חיים בשפת סימנים. יש לי עוד 3-4 משפטים אחרונים. הצעות לגבי איך מכילים ייצוגים שונים שמאפשרים קולות שונים מבלי להשאיר את ההיררכיה המדכאת. אז הצעה האחרונה, אהובה וחביבה עליי, זה זאת. אני חושבת שנילי הציעה הצעה רדיקלית של נשים בשנות ה-70, כשאמרו שהם גם שהם תחת פטריארכיה של הגבר הלבן, ואני במקביל אולי חושבת על מינוחים חדשים או הגדרות, כי הגברת כאן אומרת שהפמיניזם הוא לא נגד הגברים, אלא נגד מערכת הדיכוי שנשלטת על ידי הגברים. אז אני חושבת על זה במקביל ולא במקום. נשים חרשות וגם נשים מוגבלות, נשים מוגבלות צריכות להוציא את הקול שלהם וצריכות להתבסס ולראות מרכז ידע שייתן להם את האינפורמציה ולהמשיך להעשיר את הידע הזה ולגרום לו להגיע לחקיקה משחררת, מאפשרת לתת לאנשים חופש כלכלי ואפשרות לקיום חופשי ועצמאי. אני מקווה שלא התעייפתם מההרצאה שלי. תודה רבה נהנה. אנחנו רק שתחליפו מבחינת גם התרגום, שיהיה אפשרות לראות. כן, כן, אנחנו מתחלפות, סליחה. רק רגע, אני אסוף את השיער. תודה רבה, ננה, זה היה משימה כמעט בלתי אפשרית, להכניס בתוך ההרצאה של כחצי שעה התייחסות לכל כך הרבה תכנים של הצטלבויות וסולידריות ויחסים בין אנשים עם מוגבלויות וקבוצות מיעוט נוספות. אז תודה רבה על זה שעמדת במשימה, ואני פותחת את זה עכשיו לדיון ותגובות, שאלות. במהלך הצ'אט גם כן הייתה כמה התייחסויות שאני אשמח שהכותבות יעלו אותם פה לדיון נרחב, אז מוזמנות ומוזמנים להצביע. שמואל, נתחיל איתך, ואני אשמח גם לאסוף עוד שאלה או תגובה, ואז ניתן לננה להגיב. כן, כן. השאלה שלי בעצם לשלושתכן, גם לננה, אבל גם לנילי וגם לענת, רציתי פשוט לשאול אתכן, מה אתן חושבות על הרעיון שבעצם תנועת הנכים המודרנית צריכה להתמקד יותר במה שנקרא במאבק על שילוב לגמרי מלא של אנשים עם מוגבלות בתוך החברה, כולל אפשרות לתת לאנשים מוגבלים אפשרות לעשות קריירה ולהיות מועסקים בכל מיני מקצועות וכל מיני מקומות עבודה. תודה. תודה רבה שמואל. עמית, אתה גם מוזמן? יש גם, אולי גם אחר כך סולה כתבה בצ'אט, אז אחרי עמית ניתן לסולה ואז נענה. בסדר גמור. עמית, אתה על מיוט? הדר, אם את יכולה לעשות שני... טוב, קודם כל, אענה לשמואל, כי זה כן שייך למה שזה. התפיסה הבסיסית שכשארצות הברית נוסדה,
והיא הייתה מאוד מאוד חזקה אפילו עד מלחמת הצפון והדרום, זה שמדינה זה דבר הכרחי אבל הוא רע ודקני, ולכן צריך לצמצם אותו ככל הניתן. שזה, וזה קצת די מנוגד לתפיסה המרקסיסטית שהיא כמובן באה מגרמניה, ששם זה חברה מאוד מאוד היררכית, תקנית, והמדינה זה מעל הכל, כמו שההמנון שלהם אומר. אז זה בקשר לעניין הזה, אבל בניגוד נגיד לפתרון נגיד שההוגים שהתנגדו לעריצות הנאורה כתבו בסוף המאה ה-18 ותחילת המאה ה-19, שהם ניסו להציע פתרון איך אנחנו כן מצמצמים את הרע ההכרחי הזה, בתנועה של הנכים שבאה גם מארצות הברית, אני רק רואה את הגילוי המדהים הזה מחדש, אבל לא רואה הצעת פתרון. ועכשיו אני רוצה לענות למה ששמואל. מה ששמואל מציע מבחינתי זה שיא הדקנות החברתית שאפשר לחשוב עליה. כי מישהו שהוא לא רוצה במיוחד להשתלב כל הזמן עם כל אחד, אז כאילו מכריחים אותו להשתלב, שזה נראה לי שיא הדיכוי שאפשר לחשוב. ודבר נוסף שגם נורא מתעלמים מזה, שחלק גדול מה... דיכוי הממסדי מדינתי או לא דיכוי פורמלי, למשל מדינת ישראל נמצא המון המון דברים שהם מאוד מאוד נגד דיכוי וסיוע וכל מיני דברים וחוקים מאוד מאוד נחמדים שהם נמצאים ושוכבים להם וכמובן לא מיושמים. לעומת זאת, החבר מביא חבר, הוא שולט ואפשר בעזרתו להנציח את האוליגרכיות עוד מהתקופה שמדינת ישראל הייתה דמוקרטיה עממית. תודה עמית. סולה, אם תרצי גם כן להגיד את הדברים. אני כתבתי בצ'אט השאלה, אבל אני אחזור אליה. אני רציתי להתייחס למה שננה כתבה על ההצטלבות של להיות אישה וגם עם מוגבלות או עם חרשות או חרשת, איך שהיא מגדירה את זה, את עצמה, בסיטואציה הזאת של בדיקות גנטיות. וההתקוממות שלה נגד זה ש... מה פתאום תעשו מחקר על בדיקות גנטיות? על על המוגבלות שלי, אני לא רוצה להכחיד אנשים כמוני. אז אגב, גם בקהילה האוטיסטית מאוד מאוד מתנגדים למיליארדי דולרים ששופכים על מחקר גנטי במטרה להכחיד אוטיסטים. והשאלה שלי, מה דעתה בכלל על בדיקות גנטיות ועל הלגיטימיות שלהם? תודה סולה. ננה, את תרצי את להתחיל ולהגיב, ואחר כך ענת ואני נרצה להוסיף. דבר ראשון, יש מתח בעצם של העקב החירות האקדמית. אני לא מוכפפת למתח הזה. השאלה הגדולה היא בעצם מה מונח בבסיס של המחקרים האלה. מה שמונח בבסיס המחקרים זו פרדגימות שמקבעות את התפיסה שהחרשות היא באמת חריגה מהנורמה. אני לא שותפה לדעה שצריך לאפשר גם וגם מבחינתי. אני מודה, כן, אני רדיקלית בעניין הזה, צריך לשלול מחקרים כאלה כי הם מבוססים על אידיאולוגיה שהיא מובהקת חרשות וצורות קיום אחרות כמחלות.
הרי מה המטרה של המחקרים האלה? כן, לצמצם ולהכחיד. אני כמובן לא בעד. זו התשובה שלי. פשוטה. אגב, דרך אגב, במספרים יש לי נתונים, יש נתונים שהם בערך ששופכים אולי, אני אשלח לך את הנתונים לנילי, אם את רוצה תוכלי לפרסם אחר כך בנושא, בערך בין 12 ל-18 מיליארד, וזה נורא מעניין איפה הכסף הזה מושקע, ואם דיברנו על חלוקת משאבים, אז השאלה באמת איפה זה מושקע, כי זה היה צריך להיות מושקע ביצירת חברה צודקת והוגנת ושוויונית יותר. סליחה, אני יכולה לחדד את השאלה שלי? ברור לי שאת מתנגדת למציאת גנים לחרשות, כמו שאני מתנגדת למציאת גנים לאוטיזם, אוקיי? אני אוטיסטית. אז זה לא זה. השאלה היא, אני למשל לא עשיתי בדיקות גנטיות, למרות שבזמני המאוד מוקדם כבר היו, ואפילו לא עשיתי בדיקת טייזקס, אוקיי? אז, כי אני מתנגדת לעצם הרעיון הזה למצוא את המומים לפני הלידה. אני שואלת מה דעתך על הדבר הזה, כי את כן הלכת לעשות בדיקות גנטיות. לא הלכתי לעשות בדיקות גנטיות, אבל כן, יש כאן מורכבות. אני אימא חד-הורית, אני מודעת שמדינת ישראל לא תומכת מספיק במשפחות עם מוגבלות, אז יש שם מתח, ואני גם אישה נטולת אמצעים כלכליים, ואני יודעת שאין לי מעטפת כלכלית. אז אני כן מתנגדת, אבל אני לא מתנגדת לתינוק חרש, או תינוק עם תסמונת דאון. אז כן, רציתי לבד... האדם הרי הוא עם הרבה מוגבלויות, ואני יודעת שכל חיי אני לא אקבל תמיכה. אז כן, יש כאן התנגדות, אבל יש גם מודעות לזה שאני אישה ענייה. אתי וננה, רק תרצו להתחלף עוד פעם? אילי, את... כן. את רוצה להגיב או שאני אגיב? חשבתי אולי בכל זאת נותן לי יואב ולענת קודם, ואז אנחנו נגיב בסוף. 100%. יופי, אז יואב אתה מוזמן, למרות שאני רואה שהוא ירד רגע, אז ענת ואחר כך יואב. שלום לכולם, וואו, דיון נוקב, דיון חשוב, אני שוב, הדיון רחב ומקיף, אבל גם ספציפית להרצאה של ננה. אנחנו באות אולי מאותו מקום, אבל מכיוונים שונים. וחשוב לציין שאחד הדברים שננה לא התייחסה בהגדרה שלה שחרשות, יש הבדל בין ההגדרה הרפואית להגדרה התפקודית. ולמשל, אני מגדירה את עצמי כאדם, כן, עם לקות שמיעה, כשאני באה ואני מדברת בשיח רחב, למרות שרפואית אני מוגדרת כאדם חרש, אבל תרבותית, בגלל שגדלתי בסביבה שומעת, אני מדברת שפה אוראלית, ושפת הסימנים היא לא שפת האם שלי. אז זה קודם כל ההבחנה למי שפחות מכיר את הנושא, וכמו שציינתי מקודם משירה בצ'אט, המספר של החרשים באוכלוסייה בישראל הוא קטן ביחס לסך הכל האוכלוסייה של אנשים עם מוגבלות בשמיעה. עכשיו, אני בהחלט בעד שימוש בשפת סימנים, אני בהחלט בעד הרבה מאוד דברים שתורמים לכל אדם להשתלב בצורה מיטבית בחברה. אבל חשוב להבין שיש פה, כמו בכל דבר, רצף, רצף של יכולות, רצף של אנשים, ורצף כמובן של התאמות והנגשה שיכולה להיות מתאימה לכל אדם בהתאם לשיוך התרבותי שלו, התעסוקתי שלו, וכמובן וכו' וכו'. ואחד הדברים שהיום משתנה ואיננה פחות דיברה על זה בגלל השמיעתניות ובגלל ההתקדמות של הרפואה, הנושא למשל של שתל שבלול, שלפעמים אנשים חרשים באמת מתלבטים האם לילדים שלהם לעשות ניתוח שתל שבלול, כי הם יהיו בעצם חרגים בתוך המשפחה שבה החרשות עוברת בצורה גנטית. אבל היום לא מעטים מהם מבינים שבזכות השתל יש להם סיכוי גדול יותר להשתלב בחברה.
אז שוב, הדברים צריכים להיות גם במגוון של האפור, ולא רק השחור לבן. אז ככה, כמובן איזה שיח רחב, ותודה לכולם. תודה לננה. אני רוצה להגיב ברשותכם. בסדר גמור, כן. אני רוצה להגיב לעינת, נכון, עינת? אז דבר ראשון, יש מספר פערים בידע שאת מציגה. מספרית, את בהחלט צודקת, יש מיעוט של חרשים, וזו שאלה פוליטית מאוד רחבה. המיעוט המספרי הוא לא נובע באמת בגלל כי הוא מיעוט. אני מתייחסת לחרשות במובן תרבות לשונית. וזו שאלה פוליטית רחבה ואמיצה. יש פה בישראל מאמץ ענק לצמצם את החרשות, ואני העליתי דבר צה. ואחת הפעולות השמיעתניות הכי מובהקות לדעתי, זה הצמצום. ויש הרבה מאוד שיטות איך לצמצם חרשות. אני לא פוסלת את שתל השבלול. השאלה הגדולה היא שהרבה מושתלים בארצות הברית עדיין מסמנים שפת סימנים, והם עדיין כן מגדירים עצמם כחרשים. השתל לא באמת הופך את האדם החרש. עכשיו, עוד הפעם, הוא לא הופך את האדם החרש לשומע. זה מיתוס שצריך להפריך. עכשיו, כשאנחנו הולכים לביטוח לאומי ומגדירים אדם חרש, הוא מוגדר כאדם עם מוגבלות, גם עם השתל. עכשיו, אני לא יודעת עד כמה המחקרים מוכיחים, בין אם המחקרים הם בארצות הברית או פה, שהשתל באמת גורם לאנשים חרשים להיות שווים בחברה עם שפת סימנים. פה, לעומת זאת, יש הצלחה בממדים אדירים של שמיעתנות ממדינות אחרות, למשל פינלנד, שוודיה, הולנד, ארצות הברית. כאן לא הצליחו, כאן כן הצליחו לצמצם את החרשות ב-25 שנים האחרונות, וזה מחקר שבאמת לא מספיק מקדיש מאמצים לזה. צריך באמת לעשות מחקר חדש בעניין הזה של איך הצליחו לצמצם. אני באמת חושבת שאני משתייכת לאחד הדורות בין האחרונים שמסמנים שפת סימנים. מספרית את בהחלט צודקת. השאלה היא מה הגורמים להכחדת החרשות. טוב, בהזדמנות אחרת נעשה שיח אישי אולי ננה. אבל אני רק אגיד עוד משפט אחרון, דווקא אני כשלמדתי לפני כמה עשורים חינוך ללקויי שמיעה, עוד אחד עוד לפני שדיברו על לימודי מוגבלות, למדנו את כל שיטות ההוראה ולמדנו שפת סימנים, שוב, הנושא של תפיסה כוללנית של האדם והרצון כמובן לעשות את כל האפשרויות וכל המתודות והשיטות, גם לתקשורת, גם להוראה, גם ללמידה. שוב, אני מדברת על שנות ה-80, ה-90 של המאה הקודמת, עוד לפני שבכלל מודל חברתי היה מדובר בישראל. אז שוב, אני באה מהכיוון הזה, אני בהחלט מבינה את מה שאת אומרת, אני מבינה את ההוויה. מצד שני, יש לפעמים, במיוחד גם שאני היום למשל חברה בעבותת בקול, קצת קושי, גם עם ההתנגדות בין הארגונים, הנושא באמת לתת את המשמעות השלילית, הרבה פעמים בהתייחס לדברים אחרים שהם לא שפת הסימנים, כמו למשל, תמלול נותן מענה לאוכלוסייה מאוד רחבה, לא רק לאנשים עם לקות בשמיעה. זאת אומרת, יש כאן שיח מאוד מעמיק, זה לא לעכשיו, אבל באמת תודה על יום מקסים ומאוד מעניין. תודה. יואב פה? יואב קריים? אני פה, אבל הדיון שרציתי לעלות כבר עליו, אין צורך לעלות את זה מחדש. אוקיי. נילי, את רוצה להגיב את או שאני אגיב? מזמנת להגיב, כן. אוקיי. אז ככה, אני רוצה להתייחס לכמה מהדברים שנאמרו, ראשית ככה לחלק מהדיון ההיסטורי שעמית דיבר עליו, ועל ההתנגדות לדכאנות של המדינה בארצות הברית. אני חושבת שמאוד חשוב
להבדיל בין שני זרמים שונים שמתנגדים למדינה. יש את הזרם שנקרא הזרם הליברטריאני, למד יוד בית רש תת רש יוד א' נון יוד. זה הזרם שאומר, מדינה זה דבר דקעני, וצריך שכל אדם וכל משפחה יהיה להם את החופש לקחת חלק בתוך הקפיטליזם, הם מקדשים את הנושא הזה של הרכוש ואת הזכות להרוויח ואת האפשרות של כל פרט לדאוג לעצמו, אז דברים כמו חופש לשאת נשק זה דבר שמאוד מאוד חשוב להם, הרבה אנשים שבונים לעצמם כל מיני מקלטים אטומיים בהרים בארצות הברית וכדומה. זה סוג אחד של זרם שבאמת מתייחס לחופש של האינדיבידואל. האנרכיזם העכשווי שדיברנו עליו, ושהוא הבסיס גם לתנועה של צדק מוגבלות, הוא סוג אחר לגמרי של התנגדות למדינה. הוא אומר, המדינה היא כוח מדכא, ומה שאנחנו צריכים זה להתארגן בקולקטיבים של קהילות, לא על בסיס של אינדיבידואליות, כי בסיס של אינדיבידואליות הוא באמת מחליש הרבה מאוד אנשים, ויש התנגדות לרכוש הפרטי הזה, ומדובר על קהילות, זאת אומרת, אנחנו צריכים להתאגד כקולקטיבים, לא להיות לבד, אבל להיות קולקטיבים שהם מספיק קטנים כדי לאפשר לנו את הגמישות להכיר אחד את השני, לעבוד בשיתוף פעולה אחד עם השני, לקיים מערכות של למשל קבלת החלטות בקונסנזוס ודיונים יותר ארוכים ואפשרויות לפעול ביחד שלא תלויות במדינה שבגודל שלה בעצם מאבנת כל מיני היררכיות וכל מיני מסלולים נוקשים ולא מאפשרת את קבלת ההחלטות הגמישה. אני חושבת שהמודלים האלה כן מציעים כל מיני אפשרויות להתארגנויות הקולקטיביות האלה, דרך מודלים של רשתות, דרך מודלים של שיתופי פעולה קהילתיים. יש סוגים שונים של מודלים שמסתכלים בתוך ההקשר הזה, למשל על אופני מגורים, כן? ננה העלתה את הנקודה של דיור ציבורי, כחלק כן מהמדינה, אבל יש למשל דברים כמו קואופרטיבים של דיור, שאנשים בונים ביחד בתים וקונים ביחד בתים שלא שייכים לפרטים אלא לקואופרטיבים ומתארגנים, אז סביב נושא של דיור, סביב נושא של טיפול וחינוך ורשתות של טיפול וטיפול הדדי, שוב במגוון של מודלים, יצא ספר לדעתי ב-2021 שמסתכל על צדק מוגבלות ומודלים של טיפול של ליה ערך לי השם שלה עכשיו, אני אחפש את זה אחרי זה, בהקשרים באמת של אנרגיה, של עבודה קואופרטיבית שלא מתבססת על עבודה בשכר. יש כל מיני מודלים של יציאה מחוץ למודלים המשפחתיים ההטרונורמטיביים, ואני חושבת בהקשר הזה גם בהקשר לשאלה של שמואל, שזה הרבה מאוד מהכוח של העבודה במודל הזה של צדק מוגבלות, שאומר בואו נבדוק איך אנחנו מחברים בין נושאים, בואו נבדוק איך אנחנו מחברים בין אנשים עם מגוון מאוד גדול של יכולות ומגוון מאוד גדול של עמדות שוליים, שהמערכות כמו שהן עובדות היום מוציאות אותם מתוך כן, יש לנו כל מיני מודלים מרכזיים שלא נגישים להרבה מאוד אנשים, יש לנו מערכות שאומרות חוסר הנגישות הזאת הוא בעיה בגוף של אותם האנשים הספציפיים. העבודה של צדק מוגבלות היא לאו דווקא על הנגשה
של המודלים המרכזיים כדי שהם יכללו יותר אנשים דרך זה שהמדינה תדאג להכניס אנשים לתוך המודלים האלה, אלא דרך זה שנפתח מודלים אלטרנטיביים ומגוון של מודלים אלטרנטיביים, שאולי לא תמיד יעבדו בקצב המהיר הזה של הקפיטליזם, הם יחייבו אותנו להרבה יותר סבלנות, להרבה יותר התחשבות הדדית, להרבה יותר מקום לטעויות וליכולת להיות בקשר אחד עם השני. אני חושבת שזה משהו שכדאי אולי לשים לב גם עכשיו פה בתוך הצ'אט, היה איזשהו דיון שלדעתי קשור לזה שאנחנו באמת מנסים להשתמש פה בהרבה מאוד מודלים שונים של תקשורת בו זמנית, גם תרגום לשפת סימנים, גם תמלול, גם כתיבה, גם דיבור, שאני חושבת שיצר גם איזשהו חוסר הבנה ושיחות שמתקיימות במקביל, אולי חוסר הבנה, אני חושבת, בין, גם מתחלף, אמרו, אודיזם בדלת ואוטיזם בטט, ומדי פעם הוחלפו המילים האלה בתוך הדיון הזה, אנשים שמתבטאים יותר בקלות בכתיבה, פחות בקלות בכתיבה, אז כדי לייצר את את הכינוס המשותף הזה, אני חושבת שיש לנו הרבה צורך באמת גם בנכונות להקשיב אחד לשני, גם כשיש לנו חוסר הסכמות, גם לא מיד להבין כל ביטוי שהוא אחרת מאיך שאנחנו רגילים בהכרח כמשהו שהוא נגדנו, אבל גם אפשרות לדבר על חוסר ההסכמות האלה יותר לעומק ובאופן יותר איטי. אוקיי, אנחנו די צריכים, מתקרבים לזמן של הסיום. נילי, את רוצה כמה מילים? לא, מצטרפת מאוד לדברים שלך, זה סוג של גם אולי חממה שאנחנו מתנסות בה, ואיך יוצרות קהילה נגישה, מכילה, וכמובן שזה תמיד חלקי, ואני מקווה שגם הלמידה תאפשר לנו לשכלל עניינים וליצור באמת את הסגנון שתואם יותר את הצרכים שלנו בקהילה. אני רוצה להודות לכל מי שלקחו חלק במפגש הזה, תודה רבה ננה בר על ההשתתפות וההרצאה החשובה הזאת, תודה רבה דוקטור ענת גרינשטיין, ותודה רבה גם ליואב קריים ששותף ליוזמה הזאת בסדרה. אני חושבת שלכולנו זה היה סדרה שהיא מאוד משמעותית ואפשרה לנו לחשוב על מרכיבים שונים שיכולים להוביל לפוליטיקה של מוגבלות. תודה רבה גם לאלה שאפשרו את ההנגשה של המפגש היום, לאתי ולחגי, אתי המתורגמנית וחגי המתמלל, ולכל צוות המרכז ללימודי מוגבלות שתומכים ועוזרים ביצירת המפגשים האלה. תודה גם לאדר קובי שפה הייתה אחראית לכל העניינים הטכניים. ורק תזכורת על זה שיש לנו באמת את הכנס ביוני, מוזמנות ומוזמנים להצטרף, ובאמת לקחת חלק פיזי ביצירה של הקהילה מעבר גם לזומים. ולהירשם לכנס, חשוב. כן, אני חושבת שבצ'אט עכשיו יש גם את הפרטים.